אני יודע שגם מי שלא בבידוד מרגיש קצת מבודד. אני אגיד לכם, אנחנו נמצאים לפני ימים גדולים, גדולים, גדולים. זה לא תחושת לב, זה קודם כל שמעתי את זה מאבא שלי, הרב אליהו. זה כתוב במדרשי חז"ל בהרבה מקומות. האמת זה פסוקים מפורשים, פסוקים מפורשים בספר זכריה ויחזקאל. אלא זה מגפה שמגיעה לעולם, שנועדה להפוך את העולם לאגודה אחת. ממש כמו שאנחנו אומרים בתפילה בימים נוראים. ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. אז אנחנו צריכים להכין את עצמנו ליום הזה. זה לא יבוא ואנחנו נהיה ככה בהפתעה. היום אנחנו צריכים להכין את עצמנו להיות לב אחד, כאיש אחד בלב אחד. להוריד את כל המחיצות, את כל הקליפות, את כל אורלת הלב. לב טהור, לב אחד, לב שמח. בהצלחה.